ברוך השם, נמצאים פה על שפת האגם, אגם התשליך הידוע, כן, שפה עשו במשך שנים את המסורת של תשליך בראש השנה. אז אני פשוט חושב לעצמי עכשיו ממצולות ים, תוצייני, ממצולות ים, ששם להשליך את כל העוונות, את כל העבירות, את כל מה שצריך להשליך לגמרי, שיתבעו וישקעו, ולמעשה, כן, ממש ככה, הימים שעברו בחושך, ככה בתפילה הקצרה, שאחרי תיקון הכללי, שאנחנו עוברים הרבה כאן, אז כתוב, רבי נתן כותב, הימים שעברו בחושך, להחזירם אל הקדושה. אז חשבתי לעצמי, איזה חושך זה? החשיכה הזאת של הכפיות טובה, שאדם נופל לתהום רע של כפיות טובה, שמובילה אותו כמובן, חס ושלום, לכל מיני חטאים, עוונות ועבירות, השם ישמור ויציל מזה. אז הימים שעברו בחושך של החשיכה הזאת להיות שכחה גם כן, שוכחים איפה באנו ושוכחים מה אנחנו צריכים באמת לעשות פה בעולם. אז הימים שעברו בחושך, החשיכה הזאת, להחזירם אל הקדושה, הקדושה בגימטריה זה יוצא תודה, ממש נפלא מאוד, תודה. זאת אומרת שבאמת הימים שעברו בכפיות טובה, להחזירם אל הכרת הטוב, להחזירם אל התודה, ואז אנחנו ממילא כבר יכולים להשליך כפשוטו ממש את כל ההבל, כל יריד ההבלים הזה של אלמא דשיקרא של העולם הזה, את כל פלאי העולם הזה, להשליך אותם. ואנחנו, בעזרת השם, נעלה ונתעלה לעולם שכולו טוב, ובעזרת השם, אחרי 120, כל אחד יגיע למקום המזומן לו, בזכות המצוות, התפילות, התורה שהוא למד, המצוות שהוא קיים, הצדקות שהוא נתן, והעיקר, התודה שהוא אמר. אז יהי רצון שנזכה תמיד להודות על הכל, וכמו שאומרים שירה בעולם הזה, כן, נזכה לומר שירה ושבח ושירה לעולם הבא, וזה הדרך. אז אם כן, יהי רצון שנזכה לזה במלוא מובן המילה. תודה. אמן.